שלום. וברכה. אז התקשרת לגבי הדירה. כן, דירה לפני שנייה. כן? חדשה, מקסימה. ועם מרפסת? כן, צופה לים. אה, היא צופה לים. כן. וואלה, זה חלום. זה דירה חלום. ומתי אפשר לבוא לראות אותה? איפה? עכשיו, עכשיו אני יכול לראות אותה. אוקיי, שמי אבתיסאם. איך? סליחה? אבתיסאם. אבתיסאם. אבתיסאם? כן. ואיפה השם הזה? זה שם בערבית. הבנתי. ערבייה? כן. הבנתי. קשור ליום ראשון, אני אלא. מתי? יום ראשון. למה? אבל אמרת לי שעכשיו אתה פנוי. כרגע אני מדבר עם מישהו, לא צריך לדבר איתי אולי. רגע, אבל דקה. שמח שבא. שמחה שאתה גם כאן. יוני! יוני יון! ביי! וין עלם פלסטין כביר? אנא ויונתן תחתיו. עזה דגל הוא למוכתל בעזה, זה מה שרוצח בעזה. אתה לא רצוי בינינו. לא רצוי. עם הדגל הוא לא רצוי. למה? לך שתרפע את הדגל תבעקו בשמאל. זה דגל קיצוני, זה דגל גזעני. טי, בסדר. מותר לאלו את המון. אני שחר. מוזמנים, ברוכים הבאים בלי הדגל. דגל רוצח, דגל גזעני. אני רוצה להתקדם, אני אין לי זמן. דיברת עם המשפחה? בסוף אפילו. אבל מה אמרת לה? ואז אמרתי לה... איך הגדרת אותי? ואז אמרתי לה, אני רוצה שתדעי שאני לא לבד. שאלה, אוקיי, אוקיי. אני יוצא עם מישהי כבר זמן רב, אבל היא לא יהודיה. היא ערבייה. לא בטוח שהכנסתי את המילה מוסלמית כאן, וזה לא היה רלוונטי כבר. אולי הכנסתי. אני זוכר. ותגובתה הייתה... אוי. בלי נאמנות אין אזרחות. רק ליברמן מבין ערבית.